שלום כולם, אני דוד, אם אתם לא מכירים אותי עדיין, ובמקרה לחצתם על הסרטון הזה כי התעניינתם. היום אנחנו בפודקאסט חדש, שבו אני אדבר על חלק מהדברים שדיברתי עליהם בסרטון הקודם שלי, וכמובן שאני אגע גם בנושאים חדשים. אבל קודם כל צריך לחזור למה שדיברנו עליו בפעם הקודמת. הרבה אנשים כנראה לא הבינו, או אתם יודעים, יש נטייה כזאת לבני אדם, במיוחד לישראלים. ישראלים אוהבים לקחת משהו שמישהו אומר ולהיעלב ממנו. בני אדם בכללי אוהבים להיעלב ממשהו שבן אדם אחר אומר. נטייה מאוד טבעית, לפי מה שאני שם לב. הרבה אנשים הבינו איכשהו שאני נגד חרדים או נגד דתיים, שזה ממש לא המקרה. Okay? אין לי בעיה לא עם מסורתיים, לא עם דתיים, לא עם כיפות סרוגות, לא עם חרדים. אין לי בעיה עם אף אחד. אני לא שונא אף אחד ביקום הזה. Okay? הסיבה הפשוטה שאני לא שונא אף אחד היא ששנאה זה רגש מאוד מאוד לא משתלם, אוקיי? זה הרגע שהוא לא מביא אותך לשום מקום, והוא לא מקדם אותך לשום דבר. זאת אומרת, אני לא מרוויח שום דבר מזה שאני שונא או לא שונא בן אדם. זה רגע שהוא פשוט מיותר, אוקיי? למשל, רגע שהוא שמחה, זה רגע שהוא יש בו חיוביות, יש בו משהו טוב, אוקיי? בלסנוא מישהו רק בגלל שהוא שונה ממני? לא, זה לא אני פשוט, אוקיי? מי שנמצא פה בערוץ הזה מספיק זמן כבר מכיר אותי ויודע ש... להגיד שאני שונא מישהו כזה או אחר בגלל הדת שלו או בגלל המנהגים שלו. חברים, מי שנמצא פה הרבה זמן כבר יודע שזה לא אני. אני ממש לא שונא, לא חרדים ולא דתיים. אז זה משהו שהרגשתי שאני צריך ככה להבהיר לפני שאנחנו ממשיכים. אני רוצה קצת להרחיב על הנושא הזה. בואו ננסה לחזור רגע 2500 שנה אחורה. כשאני הייתי, אתם יודעים מה, לא 2500 שנה אחורה, בואו נחזור 10 שנים אחורה, אוקיי? לתקופה שהייתי בבית ספר. היה לי מורה לתנך שהוא היה חילוני. הוא עשה דוקטורט בתנך, אוקיי? אז הוא, בואו נגיד, מכיר את התנך ממש ממש טוב מהזווית הלא דתית, אוקיי? כי התנך, בסופו של דבר, אם מסתכלים עליו מזווית של לא דת, אפשר לראות את התנך בתור מקור היסטורי. יש שם הרבה דברים שיש הוכחות שהם קרו. אני לא מדבר איתכם על הניסים והנפלאות וחציית ים סוף וכל הדברים האלה, למרות שגם על זה יש תיאוריות שמאפשרות את ההתקיימות של הדברים האלה, אבל אני מדבר איתכם יותר על משהו כמו ממלכת דוד, אוקיי? לפי ממצאים שקיימים ארכיאולוגית וכתבים וכו' וכל הדברים האלה, אפשר לראות שהממלכה הזאת הייתה קיימת. בני ישראל היו חיים פה, והיה להם המלכה משלהם, ודוד היה המלך פה, ושלמה היה המלך פה. אתם מבינים? ושאול היה המלך פה. זה דברים שיש הוכחות להם. אבל, אותו מורה, הוא היה דוקטור לתנך. אוקיי? אז בוא נגיד, דוקטור זה, מי שלא יודע, זה תואר שלישי. הוא ממש יודע טוב תנך. והוא יודע להסביר איך אפשר לזהות את העובדה שאת התנך כתב בן אדם. אוקיי? בני אדם יותר נכון. הרבה בני אדם כתבו כל מיני ספרים, ואז באיזושהי תקופה לקראת הגלות האחרונה שהייתה, שזה היה לפני 2000 שנה, אז לקראת הגלות הזאת התכנסה מועצה כזאת שקראו לה סנהדרין, שהמטרה שלה הייתה ליצור איזשהו אוסף של כתבים שיהיה אפשר להחשיב אותם בתור חלק מהדת היהודית. כי תחשבו על זה, מה היה לפני שבתקופה ממש של היהדות המוקדמת ממש, בסופו של דבר זה היה סוג של כזה יש אלוהים ואנחנו נקריב לו קורבנות. לא היה להתפלל לארון ולא היה להניח תפילין. זה דברים שלא היו קיימים באותה תקופה. אלה מנהגים שנכנסו בשלב יותר מאוחר. אוקיי? החבר'ה של הסנהדרין, מה שהם עשו, הם לקחו הרבה מאוד ספרים שנכתבו על ידי בני אדם. אוקיי? אין מה לעשות, כאילו אפשר להתכחש לעובדה ולנסות להפוך את זה לזה שאלוהים כתב את הספרים או משה, לא יודע, יש כל מיני אנשים שאומרים כל מיני דברים שונים, אבל השורה התחתונה היא שהספרים נכתבו על ידי בני אדם, ואז הסנהדרין לקחו, היה להם מלא מלא ספרים שהם יכלו לבחור מהם, והם בחרו מהם את הספרים שהכי מתאימים, ויצרו ספר אחד גדול ושלם שנקרא תנך, תורה, נביאים, כתובים. והספר הזה הפך להיות מה שאנחנו היום מחשבים כספר של הדת היהודית. כמובן שיש אנשים שלומדים אותו, ובאופן כללי יש לו חשיבות די גדולה בצביון שלנו בתור יהודים. אין ספק, כאילו אם מסתכלים על התנך, אפשר ללמוד ממנו הרבה. תראו, זה ספר עם הרבה מאוד סיפורים שנוגעים בשאלות של מוסר, שאלות של זהות,
יש שם הרבה מאוד דברים. בואו נסתכל רגע על העניין הזה של לאכול בשר וחלב ביחד. הרבה אנשים הזכירו את זה בפעם הקודמת, רציתי לגעת בזה קצת בשביל ככה להסביר איך המורה שלי לתנך, שהוא דוקטור, הסביר את העובדה שזה היה רשום. אז הסיבה שבגללה אסור לאכול בשר וחלב זה נובע כמובן מהפסוק המוכר הזה שבו רשום לא תאכל גדי בחלב אמו, שזה למעשה אומר שאסור לאכול את הגדי בחלב של אמא שלו. ואיכשהו היום פרשו את זה לזה שאסור להרבב בשר וחלב. עכשיו, האם באמת אסור להרבב בשר וחלב? לא. יש עדויות חד משמעיות שבני ישראל באותה תקופה אכלו בשר וחלב ביחד, אבל כשאומרים גדי וחלב אמו, מתכוונים באמת לגדי בחלב של אמא שלו. ההסבר לאיסור המקורי היה שבאותה תקופה, הכנענים שחיו פה בארץ, היה להם מנהג שבתור עובדי אלילים הם היו אוכלים גדי בחלב של אמא שלו. זה היה מאכל מאוד נפוץ. זה היה מאכל שהוא, בני ישראל אכלו אותו, ועשו, והשתמשו בו, והכינו אותו, וזה היה חלק מהתפריט, אוקיי? היית יום אחד מגיע בערב, ואשתך הייתה נותנת לך גדי וחלב אמו, כי זה היה מאכל מאוד מאוד נפוץ באותה תקופה, גם בקרב בני ישראל, וגם בקרב הכנענים. עכשיו, בתור מלך ישראלי, שרוצה עכשיו להבדיל את התושבים שלו, מהתושבי כנען, כי אתה צריך ללכת לכבוש את הכנענים, כן, אתה צריך לקחת מהם את ארץ ישראל, זה מה שקרה בסופו של דבר, אלוהים מבטיח למשה את ארץ ישראל, ובסופו של דבר בני ישראל הגיעו לארץ ישראל וכבשו אותה, אוקיי? הם לא הגיעו והארץ הייתה ריקה, הם באו ולקחו אותה ממי שהיה פה. עכשיו, בתור מלך, המטרה שלכם, או התפקיד שלכם, הוא לוודא שאין התערבבות ביניכם לבין האויב, בסדר? אם אתם רוצים לכבוש מישהו, אתם לא יכולים לאפשר שיהיה דמיון תרבותי בין האנשים שלכם לאנשים שלהם. כי ברגע שיש דמיון תרבותי, מאוד מאוד קל להתערבב איתם, ואתם יודעים, זה יכול להיות מאוד בעייתי. לכן, אחד האיסורים, בין היתר, זה לא לאכול גדי בחלב אמו, כי זה מה שהמקומיים עשו באותה תקופה, זה מה שהכנענים היו עושים. אתם מבינים? גדי בחלב אמו זה פשוט היה מאכל שהיה קיים, והוא נאסר על בני ישראל לאכול אותו, רק בגלל שרצו להבדיל ביניהם לבין התושבים המקומיים. כך שאני חושב שבסופו של דבר אפשר פשוט להסתכל על זה בתור דרך לשמור על הסדר הקיים. כי המלך רוצה לשמור על הסדר, אז הוא כותב ספר שבו הוא מתאר איך אלוהים אמר לא לאכול גדי בחלב אמו. כי אין מה לעשות. אם אני בתור תושב מקבל בא מישהו ואומר לי, תקשיב, אני אומר לך שאסור לך לאכול משהו שהיית אוכל תמיד, אוקיי? אם יבוא מישהו כזה ויגיד לי את זה, אני פשוט אעשה לו זין בפנים, אוקיי? ואני אצחק עליו. אבל אם מישהו יבוא ויגיד לי, תקשיב, יש אלוהים, והוא זה שיצר הכל, הוא הבוס של הכל, הוא מלך המלכים, whatever, והוא אומר שאסור לאכול בשר גדי בחלב אמו, ולכן אסור לך לאכול. בוא נגיד שאם הייתי תושב רגיל באותה תקופה, אתם יודעים איזה אחד טיפש בלי השכלה, כמובן שרוב האנשים היו אז כאלה, אז כן, הייתי מאמין לו, הייתי אומר, וואו, אלוהים אמר? אוקיי, כן, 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 אין בעיה, אני לא אוכל גדי בחלב אמו, כי ככה אלוהים אמר, אוקיי? אז פה נכנסת הבעיה הנוספת עם הדת, לדעתי. אני לא נגד דת, אני לא אומר שיש אלוהים, אין אלוהים, אל תבינו לא נכון את מה שאני אומר. אני אומר שבסופו של דבר, יכול להיות שיש אלוהים, יכול להיות, אבל בוא נגיד, מאוד פשוט בשבילי להאמין שכל הספרים האלה נכתבו במטרה לשלוט, אוקיי? בא מלך, אמר, תראו, בספר הזה כתוב שאלוהים אמר שאני צריך להיות מלך, אוקיי? אלוהים אמר שאני צריך להיות מלך, זה לא אני החלטתי. הוא בחר בי, בניגוד לרצוני. הוא אמר שאני צריך להיות מלך. ולכן, אתם צריכים לעשות מה שאני אומר, כי אלוהים אמר. ומי שלא מקשיב לאלוהים, אלוהים מעניש אותו. זה מוטיב שחוזר המון פעמים בתנך. אם אתם לומדים תנך, לא משנה באיזה שלב בתנך אתם נמצאים, אתם בטוח נמצאים באיזשהו פרק שבו אלוהים בוחר להעניש מישהו, בגלל שהוא עשה משהו שאלוהים לא רוצה. שימו לב גם שיש פרקים או ספרים שבהם אלוהים מעניש מלך. לדוגמה שאול ודוד הם מלכים שנענשו, ולכן יהיו אולי אנשים שיגידו, רגע, אבל אם אלוהים מעניש את המלך, איך יכול להיות שהמלך רשם על זה? כי מה שקורה כשמלך עולה לשלטון, הוא צריך להצדיק למה המלך השני כבר לא בשלטון. ולכן, ככה הספרים יש בהם סדר כרונולוגי כזה, שבו המלך רושם למה הוא המלך, ולמה המלך הקודם סיים את התפקיד שלו. זה כי אלוהים רצה שהמלך הקודם יסיים את התפקיד, כי הוא חטא, כי הוא עשה משהו שאלוהים לא רוצה, whatever. איזושהי סיבה מומצאת כלשהי. ואז, עכשיו אלוהים העיף את המלך הקודם, ואני המלך החדש, ככה אלוהים אמר, ולכן
אתם רואים, זה רשום בספר, כמובן, אי אפשר לפקפק במה שרשום בספר, ולכן אתם יודעים שאני צריך להיות המלך שלכם, וכולם להרים ידיים. אז עכשיו בואו נשים רגע, אני מדבר פה עכשיו לאנשים הדתיים, בואו נשים רגע את הדת בצד. האם זה נראה לכם הסבר הגיוני מה שאמרתי עכשיו? האם זה הגיוני שאיזשהו בן אדם ימציא סיפור בשביל לקבל המון כוח? האם זה אפשרי שיקרה דבר כזה? האם אתם הכרתם בני אדם שהשתמשו בסיפורים כאלה? האם זה משהו שהוא כל כך יוצא דופן וכל כך מומצא וכל כך הזוי? אני חושב שלא. אני חושב שהרבה יותר יכול להיות מומצא זה סיפורים על כל מיני אגדות של בן אדם שמרביץ בסלע ויוצא מים. זה נראה לי הרבה פחות סביר מאשר מישהו שבא ואמר, אני רוצה להיות מלך, ואני צריך לשכנע אנשים שאני צריך להיות המלך. אהה, יש אלוהים, הוא אומר שאני המלך. זה מה שנראה לי. אני לא נגד הדת. תבינו, אני פשוט מסביר את ההיגיון מאחורי הדעה שלי. אין לי בעיה עם אנשים שמאמינים באלוהים. בבקשה, תאמינו, תתפללו בכיף. כל עוד זה לא משפיע לי על החיים, ולא פוגע בי, ולא מונע ממני חירויות שאני חושב שמגיעות לי, אין בעיה, תעשה מה שאתה רוצה, תתפלל בכיף, תשמור שבת. כל עוד אתה שמח וטוב לך, אני שמח ובאמת טוב לי שטוב לך. הבעיה מתחילה כשבן אדם חושב שבגלל שהוא מאמין בדת מסוימת, יש לו זכות למנוע מאנשים חירויות, כמו לאכול צ'יזבורגר ולאכול בשר עם חלב. אין לי בעיה שבן אדם יאמין במה שהוא רוצה, אבל שלא ינסה להשפיע על החיים שלי, ולא יוריד מאיכות החיים שלי בשביל לשפר את העולם ואת ההתנהלות של הכל, כדי שזה יהיה לפי הדת. לדעתי זה גם לא לשפר, אוקיי? הוא רואה את זה בתור לשפר, אבל בשבילי זה החמרה בתנאים. כשבן אדם בא ואומר, סליחה, צ'יזבורגר שאתה אוכל, אתה לא תאכל אותו בגלל שאני מאמין שאלוהים אמר שאסור. בסדר, אני מבין את העניין הזה שאלוהים אמר לך שאסור, אני מצטער, אני לא מאמין שהוא אמר, ולכן זה לא נוגע לי. אז זה היה החלק הראשון של הפודקאסט, אני מקווה שאף אחד לא נעלב הפעם. אם מישהו נעלב מהפודקאסט הזה או מהפודקאסט הקודם, אני מתנצל, זה לא היה הכוונה שלי. הנושא הבא שמישהו העלה בפודקאסט הקודם, בתגובות, הוא שאל מה אתה חושב על טבעונות בישראל ומה ההשפעות של תזונה טבעונית על גוף של בני אדם ושל אנשים שמתבגרים באופן כללי, באופן פרטי יותר נכון. אז תראו, אני לא תזונאית וזה לא 100% התחום שלי, אבל אני כן מבין בתחום הזה של התזונה. אתם יודעים, כחלק מהיותי מדריך בחדר כושר, עשינו קורס תזונה קצרצר, אמנם, אבל עדיין יש לי יותר ידע, בוא נגיד, מהבן אדם ממוצע בנוגע לזה. אז לגבי תזונה טבעונית, תראו, אני מצד אחד מאוד מעריך את הרעיון האידיאולוגי מאחורי תזונה טבעונית. אני הייתי מאוד רוצה להיות טבעוני. אם הייתה לי אופציה להשיג את כל הדברים שניתן להשיג מתזונה רגילה. Okay. אם אנחנו מסתכלים בדרך כלל על אנשים שהם טבעונים, יש שני סוגי טבעונים שאני מכיר. אחד מאוד רזים והשני הוא מאוד שמנים. הסיבה היא שאפשר להיות טבעוני שמן אם אוכלים את הדברים הלא נכונים. Okay. אם אני למשל אוכל הרבה לחם והרבה שוקולד וכל מיני דברים כאלה, זה מאוד פשוט להשמין בגלל שסוכר זה הדרך מספר אחד להשמין בתזונה של היום. ולכן גם בטבעונות אפשר להשמין. הסוג השני של אנשים זה אנשים מאוד מאוד רזים, שהם אוכלים והם בדרך כלל נמצאים באיזשהו סוג של תת תזונה, אוקיי? הם נמצאים תמיד במאזן קלורי שלילי, והגוף שלהם באמת נמצא באיזשהו מאבק הישרדותי כזה. יש אנשים שמצליחים לנהל אורח חיים בריא. אני לא אומר ש100% מהפעמים אתה או שמן או רזה מדי, אבל אם אתה רוצה באמת, אני מניח שזה אפשרי להצליח לחיות עם תזונה טבעונית ולהשיג מספיק ויטמינים ואת כל הדברים שצריך. אתם יודעים, מתוספים וכל מיני דברים כאלה. בסופו של דבר אין מה לעשות. יש ויטמינים ויש כל מיני מרכיבים בתזונה שלא יכולים להגיע מתזונה צמחונית. פשוט לא יכולים. יהיה לכם חוסר אם תאכלו רק תזונה טבעונית. ולכן המדע היום, בוא נגיד, מאפשר כן לקחת תוספי תזונה שמאפשרים לחסות את הבעיות האלה. אני באופן אישי פשוט מאוד אוהב בשר. אני מכיר את העובדה שבעלי חיים סובלים בצורה די חמורה בתעשיית המזון היום, ובאופן כללי זו תעשייה ממש נוראית.
אני ממש נגד זה. אבל אני גם לא מאמין באידיאליזם, אוקיי? אני לא בן אדם שהוא אידיאליסט, אני לא בן אדם שמאמין שזה שאני לא יאכל את השניצל, זה הופך אותי באיזושהי צורה לבן אדם יותר טוב או יותר מוסרי, או שזה יחזיר את השניצל לחיים, כי זה לא, התרנגול כבר נשחט. אם אני לא יאכל אותו, אז הוא נשחט לשווא. פשוט הבשר ירקב, ואף אחד לא יאכל אותו. אז אין פה כל כך טעם, כי אין בזה היגיון. אני מאוד נגד התעשייה הזאת מאחורי הבשר שלנו ומאחורי האוכל שאנחנו אוכלים, אבל בסופו של דבר אין ברירה, כאילו אם אני רוצה ליהנות מהיתרונות של החיים בחברה המודרנית, זה חלק מהעניין, כי שום דבר ממה שאנחנו רואים מסביבנו לא היה אפשרי אם לא היה את התעשיית מזון הגדולה הזאת שמאפשרת להכיל את כל 7 מיליארד בני האדם על פני כדור הארץ. יהיו אנשים שיגידו, תשמע, החקלאות לוקחת הרבה פחות מקום, אפשר לגדל הרבה יותר מזון ולהכיל הרבה יותר אנשים עם הרבה פחות שטח בעזרת חקלאות. ויכול להיות שזה נכון, יכול להיות, ועדיין עובדה שיש רוב האנשים שלא אוכלים בשר, סובלים מבעיה בריאותית כזאת או אחרת שנובעת מחוסר בויטמינים, חוסר במינרלים, whatever. חוסר בחלבון, חלבון תראו זה לא בעיה, אבל יש כל מיני סוגי חלבון שצריך לצרוך, וחלק מהחלבון וחלק מהחומצות אמינו שהגוף שלנו חייב בשביל להמשיך להתקיים ולהתפתח, בשביל שהמוח יפעל כמו שצריך ושהכל יפעל כמו שצריך, אין מה לעשות, יש דברים שאנחנו חייבים להשיג מבשר. זה פשוט לא אפשרי להשיג אותם ממקומות אחרים. אני לא נגד, בכלל לא נגד טבעונים, אני לא נגד קרניבורים גם, שזה אנשים שכאילו אומרים, אני ממש אוהב את הסטייק שלי ולא אכפת לי אם הפרה נשחטה והתעללו בכל החיים. זה כן מפריע לי, כי כשאני רואה את הסרטונים שבהם אנשים מתעללים בפרות ובעגלים האלה ובכבשים, וכשרואים אותם שמנסים לדחוף את כולם לתוך המסעית לעבר המשחטה, הפרות מבינות שהן הולכות להישחט, אז הן כאילו ממש מפחדות, רואים את הפחד בעיניים שלהן. זה לא נעים לראות את זה, אני חייב להודות, אבל אני מניח שזה פשוט, זה חלק מהעולם הזה, מה לעשות, כאילו אני חושב שזה אותו מבט כמו בעיניים של צבי שנתפס על ידי נמר, הנמר פשוט אוכל אותו, הוא לא חושב, הוא לא מסתכל לצבי הזה בעיניים, הוא תופס את הגרון ואוכל אותו. בלי קשר לכמה מסכן הצבי או כמה הוא לא מסכן. זו דעתי, אני מקווה שאף אחד לא ייפגע פה, כמו בפעמים הקודמות, אבל זאת האמת שלי, זה מה שאני מאמין, אני חושב שזה מאוד מוסרי להיות טבעוני, מצד אחד, מצד שני, מבחינה בריאותית, זה די קשה לנהל אורח חיים טבעוני ולהישאר בריא תוך כדי זה. אז כן, זה היה הפודקאסט שלי להיום, אני מקווה שנהנתם. אם שרדתם איתי עד פה, זה אומר שאתם בני אדם מאוד מאוד חזקים. סמנו אם אהבתם, בבקשה. זה הדרך שלי בעצם לדעת שאתם אוהבים את הפודקאסט ואתם רוצים שאני אעלה עוד. חשוב לי מאוד שתעברו בתגובות ותסמנו תגובות שאתם אוהבים, כי אני רוצה לדעת על מה אתם רוצים לשמוע בפעמים הקודמות. למשל, היום דיברתי על שתי נושאים שעלו בפעמים הקודמות ומישהו כתב ואנשים סימנו את התגובה שלהם, ובעצם ככה יכולתי לברור מה אנשים רוצים לראות. אז תרגישו חופשים לעבור בתגובות, לשים תגובה שלכם גם, אם יש לכם רעיונות למשהו שאתם רוצים לשמוע בפעם הבאה, אני תמיד מחפש רעיונות מעניינים לדבר עליהם. זהו, שיהיה לכם המשך יום טוב, תודה שהייתם איתי, יאללה ביי.